אוקיי, אז אנחנו נתחיל, לאט לאט יצטרפו אלינו. אנחנו מדברים על הנושא של שיקום ושיקוף, הייתי קורא לזה גם, של המציאות של התנועה החסידית לאחר השואה. אז אני רוצה לחלק את זה לשני חלקים. החלק האחד הוא החלק היה יותר מתון, החלק השני, אני רוצה כבר להזהיר, ואני אזהיר עוד הפעם בהמשך, שהוא כמובן, הוא שילוב של היסטוריה וסוציולוגיה, זאת אומרת, כי באופן טבעי, כשאתה מדבר על מציאות שמתרחשת עדיין, אז אתה לא באמת יכול להתבטא עליה בכלים היסטוריים, כי אתה זקוק לתקופה מסוימת, יותר ארוכה, לבחון את הדברים, וממילא כל מיני היסטוריונים ואחרים שכותבים גם על זה, גם היום, הם ממילא באים מדיסציפלינה משולבת, הם משלבים גם הרבה גם עמדה אישית ודעה ותפיסה וסוציולוגיה והיסטוריה גם. לכן אני אומר את זה מראש, כי יכול להיות שגם יהיו פה כאלה על החלק השני שלי שקצת יקפצו. אז זה בסדר, א' מותר לקפוץ, ואני, איך אומרים, יש שם גם קצת קטע מקפיץ אולי, אבל מה לעשות, אני משקף איזושהי עמדה מסוימת. אז בואו נתחיל כך. קודם כל, לאחר תקופת השואה, כמובן שרוב הבניין של התנועה החסידית מתרסק, כמו כל בית ישראל באירופה, מתרסק ריסוק עז. הריסוק הוא עז גם מעבר לסיבה הבסיסית שנהרגו רוב בניינה בכל חצר חסידית, לא משנה, נרצחו ונהרגו רוב הבניין של החצר החסידית. יש כאלה חצרות שלא רוב הבניין, אלא ממש כמעט באופן טוטלי, לא נשאר חוץ מבודדי בודדים. בחצרות יותר קטנות, כמובן הדבר בא עוד יותר לידי ביטוי. אבל זה בכל בית ישראל, כמו שיש עיירות שלפעמים לא שרד מהם אפילו אדם. אבל פה גם הנושא הנוסף, שבכל זאת בתוך החסידות, חלק מאוד דומיננטי ומרכזי, זה הדמות של הרבי החסידי, של האדמו"ר. ובחלק לא מבוטל מהחסידויות, בוודאי היותר קטנות, גם בגדולות אגב, כמו אלכסנדר ואחרים, הרבי עצמו נהרג בשואה, כמו גם סוכותשוב, כן, ואחרים, ולא נשאר בכלל, לפעמים אפילו כל המשפחה, אם אני אקרא לזה, לא בן, לא מישהו בכלל, לא צאצא, שיכול היה אפילו אחרי זה לנסות לשקם. יש כאלה שזה לקח כמה שנים, ולפעמים מישהו שבצורה כזו או אחרת היה קשור למשפחה, שיקם והקים חסידות לאחר מכן, אבל זה כבר היה, בוא נקרא לזה, זה משהו אחר לחלוטין, זה כבר לא ממש קו וממשיך, זה כבר אין את הציבור לעתים הממשיך, זה כיוון אחר לחלוטין. ובאמת בשנים הראשונות שלאחר המלחמה, בשנות ה-40 וה-50, החסידות בארץ ישראל, אני מדבר על ארץ ישראל בעיקר, מנסה לשקם את עצמה, ובאמת באיזשהו מקום יכול להיות שגם זה דוחף אותה לאיזשהו כיוון שאני מיד אדבר עליו, אבל ודאי שהיא מקבלת תפנית מאוד משמעותית, החסידות. אני רוצה באיזשהו מקום קצת לזרוק את הפצצה ואחרי זה לפרק אותה. אני רוצה קצת לטעון שלדאבוני התנועה החסידית המקורית שיש לנו עד תקופת השואה, גם כשהיא עוברת עליות וירידות מהמושג התנועה החסידית. אני מדבר על העקרונות החברתיים והציבוריים שעיצבו את ראשית דרכה, ועוברים תהליכים של שינוי, זה ברור. תוך כדי יש עליות, יש ירידות, יש כאלה ששומרים יותר את האותנטיות, יש כאלה שמשנים אותה, יש כאלה שממזגים, יש כאלה שמבליטים א' וב' הוא שולי יותר, אבל שינוי קיצוני עד כדי אולי לבוא ולומר שהמושג של התנועה החסידית, של הרעיונות החסדיים החברתיים, אני לא מדבר הרוחניים, כמובן שזה גם יפגע אחד בשני, אבל בגדול קודם כל החברתיים, הציבוריים, לדאבוני אני חייב לומר שהם כנראה הסתיימו בתקופת השואה.
התנועה החסידית במתכונתה המזרח אירופאית שלפני השואה, חדלה מלהתקיים כתנועה. פה ושם יש דברים שנשמרו, אבל אין יותר את המושג של החצרות על המשמעות החברתית שלהם. החצרות הולכים לכיוון אחר לגמרי, שמיד אני אשוחח עליו. וייתכן שמי שיראה את זה קצת בקו מעניין, יגיד, אוקיי, סליחה על הביטוי, מה שנקרא, מת המלך, יחי המלך. זאת אומרת, קורה משהו חדש. והטענה שלי שדווקא קורה משהו חדש, זה לא במקום שרובנו מסיתים לשם את המבט. במילים אחרות, המשהו החדש דווקא לא כל כך קורה בחצרות החסידיים של היום. הוא קורה במקום אחר, הוא קורה קצת בכיוון אחר. ואני אנסה לגעת בזה. אז בואו נתחיל טיפ-טיפה, אני ככה גם קצת נעזר במצגת. איפה היא נעלמה לי? שנייה. אוקיי. אז אנחנו עכשיו גם רואים את המצגת. אתם רואים אותה? תנו לי רק אישור. רואים את המצגת? אוקיי. אוקיי. מה? אוקיי. אז אנחנו נתחיל קצת, ואני רוצה קודם כל לטעון, שכמובן מה שקורה בחסידות, בשלב הראשון שאנחנו עכשיו כרגע נדבר עליו טיפה, הוא מציאות, נותנת לנו מציאות שקצת מתכתבת עם דברים שכתבנו ודיברנו עליהם בעבר. ובואו נראה אולי את אחד המקורות שדיברנו עליו בעבר, ואני רוצה רגע להציג. אתם זוכרים שדיברנו על רב ברוך ממז'יבוז' ושדיברנו על קבוצות בחסידות, ועל הגאון הקדוש מרשז מילדי, כן, על בעל התניא, הבאתי את הקטע הזה, שהוא התנגד, רב ברוך ממז'יבוז' התנגד אליו. יען אשר העניק שיטה חדשה, לפרסם תורת חן ברבים, שהחסידים ישנו את הדברים בעל פה, ישנו את הדברים בעל פה, וימסרו הדברים מאחד לחברו, מחברו לחברו, ואמר כי כאשר תתפשט תורת חן, כן, מה שנקרא תורת הסוד, בקרב העם, יש לחוש שברבות הימים יהיה לימוד זה כאין פלפול בהלכה, עניין מוכני, או בשפתנו מכני, בלי שום רגש וחום לב ובלי שום התפעלות דקדושה. במילים אחרות, יחול איזשהו פער בין הרעיון החסידי הפילוסופי, נקרא לזה, לבין החיים עצמם. ברעיון הפילוסופי זה יהפך להיות מה שנקרא רעיון פילוסופי שלומדים אותו, שהוגים בו וכולי, הוא לא ייגע יותר בצדדים החברתיים כל כך. מישהו יגיד אולי זה לא ישפיע על ההתנהלות של האדם, אבל אני חושב, רוצה כאן לטעון, שגם הוא באיזשהו מקום חושש ממין דבר כזה, שזה גם ישפיע על מציאות, כמו שאני טוען קצת שקיימת היום, בין הרעיון הפילוסופי החסידי, שהוא ממשיך להתקיים גם בחצרות החסידיים של היום, לבין מה שנקרא הרעיון החברתי. יש כאן פעם אחת הזדמנו הרב ברוך ממז'יבוז' והרב מילדי אל פונדק אחד, והתחיל הרב ממז'יבוז' לקנטרו בדברים, ראינו את זה כבר בזמנו, שמה שנקרא שיטתו החדשה בתורת חב"ד, ואז הוא עונה לו, הוא אומר לו, אני נכד של הבעל שם טוב, הוא אומר, אני נכדו במה שנקרא ברוחניות. בסדר, אבל אנחנו רואים את הרעיון הזה נוכח וקיים. גם בסבא משיפולי, שהתנגד, אבל באופן מתון, לרב נחמן מברסלב, אני רוצה בכוונה, זה מקפיץ אותנו עוד שלב, הוא אומר משפטים מאוד מעניינים וראינו אותם בזמנו. מי ביקש מנחמן כשיזדרז לבוא לעולם בדור הזה? במילים אחרות, הוא לא מתאים לדור הזה, הוא צריך להיות מקום אחר. הלא נשמתו מן הדורות המאוחרים יותר. אגב, האם זה מה שהוא אומר, וגם אז העליתי, זה קשור לתחייה מאוד מאוד מחודשת של ברסלב בשנים האחרונות? לזה הוא מתכוון? הסבא הרגיש בחושו העממי שהעם זקוק בדור זה לא לחזון של חסידות, כי אם ללחם של חסידות, לא להשגות חריפות,
כי אם לאלף בית של מוסר ודרך ארץ, לא לעמקות כי אם לפשטות, לא לגדלות מוחין כי אם לפרשה, חומש עם רש"י, לדין בשולחן ערוך, שולחן שפירושו סדר, מנהגי קבע וכל הפורץ גדר ישכנו נחש. במילים אחרות, הוא בא ואומר בוא נפריד, בחסידות יש ריאקציונריות רעיונית פילוסופית, והריאקציונריות הרעיונית הפילוסופית גם יכולה לזלוג, או שטבעה אפילו שיזלוג. הראיתי לכם גם באחד המפגשים את העניין אמירות של האדמו"ר מרודזין שם, כן, דיברנו על זה גם, שממש כאילו טוען שאפשר ממש נגד ההלכה לפעמים, שזה מאוד ריאקציונרי. אבל זאת אומרת, במילים אחרות זה גם יכול להשפיע על שפת המעשה, על הסדר יום היומי. החסידות הביאה איתה דברים כאלה. זמני תפילות, מה יותר חשוב ללמוד, האם יותר חשוב להגות כל הזמן בלימוד הגמרא וההלכה, או להגות גם במה שנקרא, מה שמדבר אל נפש האדם, מה שמדבר על האמונה של האדם, מה שמדבר על עבודת השם של האדם, דברים מהסוג הזה. היא שינתה, לאחרים זה היה נראה דברים של כפירה כמעט. החסידות שינתה בדברים מסוימים, אבל מה שנקרא, אומר כאן הסבא משיפולר, טוען כנגד רב נחמן, גישתו, שהיא מאוד מאפשרת את זה, וזה לא מתאים לעכשיו, לאותם שנים. היום, בוא נאמר, או כמו שהוא אומר בהתחלה, לדורות מאוחרים, אולי זה מאוד יתאים, דורות מאוחרים דווקא יצטרכו את הריאקציונריות הזו, אולי יזדקקו לה, ואולי לכן זו התחייה מאוד מאוד מחודשת, שיש בתורתו של רבי נחמן דווקא אחרי המלחמה, דווקא אחרי השואה, היא גם לא מהר מגיעה, זה לוקח עוד כמה עשרות שנים, אבל בעשרות שנים הללו קורה משהו, שפתאום התורה שלו, שהיא מאוד רעיונית, והיא פחות נקרא לזה חברתית, היא לא הייתה אף פעם תנועה חברתית, התנועה של רב נחמן, כן? היא הייתה יותר רעיונית, פתאום דווקא ההפך, היא מצליחה גם לקבל איזושהי אחיזה בתוך התפיסה החברתית. בואו נתקדם קצת. רב נחמן עצמו, ואילו רב נחמן הוא היפוכו של הנתון ועומד, הרי אמר על עצמו, שאילו עמדתי שני רגעים רצופים על אותה מדרגה, לא הייתי רוצה את עצמי כלל בעולם הזה. רב נחמן נקרא לזה בשפה פשוטה, זה מישהו שכל שנייה פושט צורה ולובש צורה. הוא יכול להיות פה והוא יכול להיות שם. הוא אף לא רצה בחסידות כתובה או פסוקה. שורש נשמתו הייתה רצו ושוב, הוא כל הזמן רוצה תזזיתיות, קדימה אחורה, כן, הוא גם רוצה את הנפילות. הוא ראה את העולם כמין סולם, ואת הצדיק בחינת עולה בסולם. אבל כן, כמו שבסולם עולים, גם אפשר לרדת בסולם. זאת אומרת, הסולם נועד בסופו של דבר לעלות, אבל אנחנו גם מכירים סולמות שנועדו לרדת, כן, לרדת למרתף, לרדת לקומה תחתונה, אבל ודאי שכל סולם בעצם מהותו הוא גם עולה וגם יורד. ובאיזשהו מקום יכול להיות שגם זה פתאום מוצא את עצמו דווקא בדור שהוא הרבה יותר תזזיתי, הרבה יותר קשה לו, כמו שנאמר כאן, לעמוד שני רגעים רצופים באותה מדרגה. הוא יכול לשבת ולרצות מאוד להתפתח רוחנית, אבל ברגע הבא הוא רוצה גם משהו אחר, וכו' וכו', ואז פתאום זה תופס כאן. אני שם את זה באיזה מין, אני פחות היום, זה פחות המפגש שהיום אני רוצה למקד בו, את רב נחמן ושיטתו ואחיזתו בתנועת ברסלב של היום, זה הרצאה בפני עצמה, אולי פעם במסגרת אחרת נעשה את זה גם, או במסגרת בית המדרש, אם נרחיב את עניין החסידות, אבל אני רוצה לקפוץ רגע, לכן באופן כללי. לכן גם אגב רב נחמן אומר שלא תהיה לו אריכות ימים, כי מה שנקרא בדורות, והוא אומר, אני חושש שאני אצטרך להתגלגל אולי לעוד הפעם, כי בדור אחר הוא יהיה מתאים. בואו נראה, ננסה קצת לפנות באמת, אז החסידות הבנו שלאחר השואה היא מנסה לשקם את עצמה, למשל חסידות גור, הבית ישראל שמשקם את החסידות לאחר השואה, רואה את עצמו כפטרון, לא רק של חסידות גור, אלא של כל אותם חסידויות פולניות קטנות שנעלמו מהמפה. והוא אפילו טורח לקחת אדמו"רים שונים שיש מישהו מתוך המשפחה וממש לטפח אותם, וממש ככה לחנך אותם, כדי שהם יוכלו לשמש ביום מן הימים כאדמו"ר, כפי שהוא עושה לטולנה, כפי שהוא עושה לעוד כל מיני חסידויות, כולל בלז אגב, שהאדמו"ר מבלז הנוכחי, אביו נפטר כשהוא היה ילד, ודודו שאצלו התחנך, הרב ארלה מבלז נפטר גם כשהוא היה ילד,
ותכלס מי שככה מפתח אותו לכיוון שהוא יהיה ביום מן הימים אדמו"ר, זה הבית ישראל בכלל מגור, שזה חסידות מה שנקרא שונה מאוד, ועם כל זה לקח אותו וטיפח אותו. אבל כמו שאמרתי, זה כיוון אחד, טיפחו את שימור החצר, את שימור המסגרת. האם זו אותה מסגרת? הטענה שלי שלא. ובואו נראה את החסידויות כיום האתגר. האתגר האחד זה התמודדות מול אתגרי מודרנה. אולי יש בזה משהו מאוד מקביל למה שמתמודדה החסידות גם מול הנאורות וההשכלה, ובהמשך תנועת החילון, שהייתה מאוד תקפה במזרח אירופה. או שמה זה משהו אחר, ומוביל למקום אחר. אבל בכל מקרה זה אתגר. יש גם נושא נוסף, מענה למציאות הנוכחית, הכוונה, המציבה קונטרסט בין ריקנותה של החברה הצרכנית מחד גיסא, יש חברה היום מאוד מה שנקרא חומרית, מאוד צרכנית, מאוד פחות סוציאלית, פחות חברתית, והיא צריכה להתמודד, מה שנקרא, מול דבר שכזה, ושהיא גם יוצר מעין ריקנות כלשהי, ואל מול התעצמותה של התפיסה הדתית הדוגמטית המסוגרת. אין ספק שגם משהו עבר על העולם החרדי באופן כללי, שהוא הופך להיות עולם הרבה יותר סגור, הרבה יותר דוגמטי, הרבה יותר מה שנקרא שטנסי, יש מסגרות, אין ספק שזה גם נוצר בגלל כל מיני דברים חיוביים, שהם הקימו מסגרות לימודיות, כל מיני חצרות, ולפעמים מגיל 0 ועד גיל זקנה ושיבה, אבל זה יצר ממילא דוגמטיות, זה יצר מסגרת. באותה מידה, אבל אולי זו התמודדות, שבראשית דרכה הציבה החסידות כמענה לפער שבין חלקים בציבור שהיו נבערים, אל מול העולם התורני שהפך לחלק מהשלטון הקהילתי, ועד 4 ארצות למשל, שיצר מציאות שהעולם התורני הפך להיות עולם אליטיסטי בתוך העם היהודי, אל מול חלק עצום בחברה שהפך להיות יותר ויותר עם הארץ, נבער, ובאה החסידות ואומרת, לא, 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 אנחנו רוצים לחבר בין הדברים. אוקיי, גם פה לחסידות יש אתגר. זאת אומרת, יש לה אתגר בין הריקנות של החברה, לבין הדוגמטיות שבעולם החרדי, זה היה לה אתגר. האם היא הרימה את האתגר הזה? האם היא הצליחה להתמודד איתו? וגם עוד דבר מאוד מעניין שקרה, זה גילויי דפוס התנהגות חסידים בחברה הליטאית החרדית. אני אפילו באופן ככה מחוייך אומר, שהיום החצר החסידית הכי חסידית שיש, זה החצרות הליטאיים. אין היום דמויות בעולם החסידי שהם כל כך על פיהם יישק דבר, כמו אני יודע מה, רב חיים גריינמן או אחרים, כן, אני יודע, או הרב שך בזמנו, או כל מיני מה שנקרא דמויות, שעל פיהם יישק דבר באופן טוטלי בכל פיפס. אני מתכוון בכל פיפס, לא רק בעניינים הרוחניים, והנקרא לזה הנפשיים, אלא בכל פיפס, בכל עניין מסחרי, בכל עניין שידוך, מה שאתם רק רוצים. וזה גם פתאום מציב את התנועה החסידית, גם כן מול אתגר. רגע, אז מה מבדל אותה באמת מהחצר הליטאית? מה בדיוק שונה? אולי לא חייב להיות שונה, אבל אם יש, מהו? ואני רוצה עדיין להיות בחצרות החסידיות הממשיכות. בכל זאת, אלה שהמשיכו, שממשיכות גם היום, יש כאן כמה נקודות שצריך לראות. החסידות כמקדשת החומר לקחה את החלקים היומיומיים של האדם, כמו שמחה, אהבת הרע. מקדש החומר, אגב, הכוונה היא לא שהופך את החומר, שהחומר הוא דבר על, אלא מקדש החומר, הכוונה היא לוקחת את החומר ומנסה להשיל את הגשמיות שבו ולחשוף את הצד הרוחני שבו. גם בחומר יש מה שנקרא שמחה, יכולה להיות שמחה של הוללות, ושמחה יכולה להיות שמחה של קדושה. אז כמובן החסידות בזמנו לקחה את החלקים היומיומיים והטעינה אותם במשמעות רוחנית. כיום יש מציאות של סגירות ופרישות, שנועדו אצל חלק מהחסידויות כמענה נגד ההשכלה, והפכו להיות המענה לחברה הפתוחה. זאת אומרת, לפעמים במקום להטעין את עולם החומר שאתה מתחכך בו, במשמעות רוחנית ולמשוך את זה לכיוון הרוחני,
נוצרה מציאות ברוב החצרות החסידיים של היום, של סגירות, חלק גדול כנגד, אני קורא לזה השכלה, אבל זה בעיקר כנגד החברה הפתוחה, והפיתויים של החברה הפתוחה שמציבה. 2, אובדן הקהילות בשואה יצר סגירות נוספת. א', פשוט צורך שיקומי, כדרך להקמה חברה חד מחודשת, אתה צריך קודם כל רגע לתת לעצמך כלים להקים את החברה הזו. אז זה לפעמים להקים בתי ספר, ולפעמים זה להקים סמינרים, וזה להקים ישיבות, וזה להקים מה שנקרא גופי גמח, ומה שאתם רק רוצים. בגלל שאתה בדרך הזאת תשמר את החצר החסידית שלך, אתה תיצור לה כוחות, אתה תיצור לה מנופים, שיהיה סיבה לאנשים להצטרף לשם, גם אם הם לא באותנטית מתוך החסידות. וב' הסגירות הזו גם נבעה לפעמים מהרצון לשמר את המסורת שעבדה, הרי היא עבדה בשואה, המסורת, היא נשארה אצל מעט, איך משמרים אותה? ופתאום ראו שהחשש כדי לשמר אותה, אי אפשר גם להיות פתוח החוצה וגם לשמר אותה. באירופה, נגיד לפני המלחמה, אפשר היה לשמר אותה, זה היה מסיבי, זה היה אינטנסיבי, היה אפשר גם לשמר וגם להיפתח, נגיד. והיו חלק שגם נפתחו, היו חלק שלא, אבל היו חלק שנפתחו. בתוך החצר החסידית העכשווית שלאחר השואה, הלהיפתח הוא מאוד מאוד עשוי לעמוד בסתירה לצורך לשמר את המסורת. אפשר כמעט לומר קצת בשפה בוטה, החצר החסידית של היום הפכה להסתדרות פנימית. הגוף הקלוקל הזה שנקרא הסתדרות, שהפך להיות פשוט מה שנקרא מקור כוח, מי שזוכר בשנים הראשונות של מדינת ישראל, לא כל כך הראשונות, כן, כמה עשורים זה לקח, שאם לא היית חבר הסתדרות, לא היה לך פנקס אדום, גם לא היה לך איפה לעבוד. ואם לא היית חבר הסתדרות, אז כל מיני הטבות כאלה ואחרים שהיו יכולים להיות, לא בדיוק נהנית מהם. זה התפחה להיות איזה מין חברה, שמה שנקרא תורמת ומשפרת ומשפעת שפע, אני מתכוון גם חומרי, את אנשיה. גם החצר החסידית הפכה להיות איזה, שמעתי מישהו אחר שאמר פעם שזה הפך להיות כמו קופת חולים. זה גוף כזה שדואג לזה. יש חצר שדואגת לעצמה, היא כבר לא כלל ישראלית, כמו שהרעיון החסידי בראשית דרכו. יבוא מישהו יגיד, הנה, רגע, חב"ד היא מאוד כלל ישראלית, יש בזה משהו. א', כמובן שישנם חצרות חסידים שיותר שמרו גם את המשהו הכלל ישראלי, גם אחרי השואה. גם חסידויות אחרות אפשר למצוא, אולי לא כמו חב"ד, אבל הקימו כל מיני ארגוני חסד, וכל מיני דברים שהם בוודאי משפיעים על כלל החברה, אבל עוד הפעם, הם משפיעים על כלל החברה, והם עושים דברים כלל ישראלים, אבל הם סגורים. גם חב"ד, שהיא מאוד פועלת בכל מיני מקומות בעולם, ועושה דברים אדירים באמת, היא סגורה מאוד מאוד. אנשים לא יודעים שכמעט בכל מקום שחב"ד שקצת מצליחה קצת להתעצם, יותר מרק שליח נגיד בקטמנדו, אלא במקומות אחרים, היא מיד מקימה את המוסדות שלה, היא אפילו מתבדלת, אם יש רבנות מקומית, היא מתבדלת מהרבנות המקומית, לפעמים אפילו במקומות שמתחזקת טיפה יותר, היא מיד מקימה בית דין של עצמה, ומתבדלת מבית דין שקיים שם במקום, עד כדי ממש מריבות ומחלוקות. יש משהו מאוד בבדלנות, הבדלנות קיימת, יש מצד אחד פתיחות, ומצד שני בדלנות מאוד ברורה שסוגרת את עצמה. זה פחות או יותר מה שקרה בחלק מאוד גדול מהחצרות החסידיים, רובם הכמעט מוחלט. יש כאלה שפתחו את עצמם יותר, זה לא גורף מה שאמרתי, ישנם חצרות שפתחו את עצמם לציבורים אחרים, לקבוצות אחרות מקרב הציונות הדתית, מקרב ציבור חילוני, ודאי שמה שנקרא מצליחים בדרך הזו לשמר גם את הרעיון החברתי, ועדיין גם הם יש להם מסגרת אחת שהיא משמרת את הרעיון החברתי, דומה לחב"ד נקרא לזה, ומסגרת שנייה שמאוד מאוד בונה לעצמה מסגרת סגורה מאוד, מסגרתית מאוד, לאנשים, לליבה, לאנשים הפנימיים יותר. אני רוצה פה להציב איזה מין תיאוריה קצת של חסידות חדשה, ולתת רקע, לפני שנדבר על החסידות החדשה. קודם כל, יש כמיהה לתחייה רוחנית אישית. בכלל, אני מדבר על דורות עכשיו שלנו, הצעירים של העשורים האחרונים. יש כמיהה לתחייה רוחנית אישית. על רקע של יובש שיש וחשים בעבודת השם, במסגרות אליהן הם משתייכים כרגיל. זה מתחיל גם בכאלה שעוד הלכו לפני עשורים
לישיבות ולכל מיני מסגרות תורניות, א', שלא היו בכלל, נקרא לזה, טעמו את תפיסת דרכם, נגיד אם זו הייתה ציונות דתית, לא היה כמעט ישיבות, הם הלכו לישיבות חרדיות, אבל הם הרגישו שמשהו בנפשם חסר, וגם כאלה שלימים הוקמו ישיבות, נקרא לזה ציוניות, ישיבות דתיות לאומיות, הם מאוד מאוד שכפלו בדברים מסוימים את הרעיון של המוסד הישיבתי המוכר והידוע, והם הרגישו, הרבה אנשים הרגישו איזה יובש מסוים בתוך המציאות הזאת. ואנשים בכלל, העולם היום הוא עולם של, גם בלי קשר לעולם הדתי, יש אנשים רבים לכמיהה רוחנית. כל השנים שלפני הקורונה, שאנשים נסעו למזרח ולכל מיני מקומות ולהודו ולמה שאתם רק רוצים, ולחפש כל מיני כתות מיסטיות ובכלל ונמשכים למיסטיקה בכלל, זה בא על איזושהי רוגף פנימי שהנשמה, שהרוח בתוך האדם מרגישה. עולמנו הפנימי הפך לי יותר ויותר למקור של סמכות ומשמעות בעינינו. זאת אומרת, אני תכף טיפה אחזק את זה עוד יותר, אבל כל אדם היום, כמעט מה שנקרא, הוא המלך. זאת אומרת, כל אחד לוקח את עולמו הפנימי, והוא הופך את זה להיות מקור הסמכות שלו, ומקור המשמעות בעיניו. זה מה שנכון, זה מה שלא נכון, זה מה שמותר, זה מה שאסור, אף אחד לא יגיד לי, יש לי מה שנקרא חופש הפרט, וממילא אני חושב שמה שנקרא, ששחרית צריך להתפלל דווקא בערבית. אז זה בסדר, זה מה שנקרא, אני מראה רק עד לאיפה זה יכול להגיע, אבל זה מגיע, וזה מגיע לא מאוד רחוק מזה דווקא, וזה לאו דווקא עוד הפעם בעולם הדתי, זה משהו בכלל עולמי, וגם בתוך החברה היהודית, ועוד הפעם בתוך החברה הדתית, אין ספק באותה מידה. בלי להיכנס כרגע לנושאים פמיניסטיים, למשל, אבל זה גם כן קשור לעניין הזה. הפמיניזם כמובן משקף, יש פמיניזם שהוא ודאי טהור ונכון מאוד, של מה שנקרא שחלילה וחלילה שאישה מופלט באיזושהי דרך, אבל יש פמיניזם שהוא מה שנקרא ריאקציונרי, פמיניזם שבא ואומר, גם בתוך העולם הדתי, שבאים ואומרים למה יש אבא שבת ואמא שבת, אני רוצה שהאמא שבת תעשה את הקידוש למשל, כן? מה פתאום שרק אבא יעשה את הקידוש ואמא תדליק נרות, שאבא ידליק נרות ואמא תעשה את הקידוש. זאת אומרת, זה בא אבל ממה? זה בא מאיזשהו עולם פנימי שהופך להיות אני מקור הסמכות, אני המקור העניין וכו'. מגמות אלה רבות ושונות, מהמהפכה המדעית, ועד לשחיקה במודלים מנהיגותיים. הכוח הזה שפתאום הפך את הכוח הפנימי לשליט על, זה בא גם מפתאום שהכל מתהפך בעולם, המדע יכול להיות מה שנקרא, הוא הפך סדרי בראשית, זאת אומרת, מדען צעיר, משהו כזה, עלה בעיקר היום בעולם ההייטקיסטי, כן? אתה עולה על כל מיני רעיונות שפתאום משנים את כל פני העולם, איזה גורנישט אחד באיזשהו קצה תבל, הוא עלה על איזשהו דבר, זה לא חברות גדולות אפילו, זה לא מדענים רבים שישבו על העניין, יש לי תזה, יש לי רעיון, אני מצליח ליישם אותו, יאללה, זה רץ. וגם המודלים המנהיגותיים הולכים ונשחקים, המנהיגות בכלל בעולם, זה לא קורה רק בישראל אגב, המנהיגות בכלל בעולם הולכת ונשחקת מאוד מאוד מאוד, כי באיזשהו מקום, המושג של המנהיגות הפנימית הזו משתלט לתוך המקום הזה. למה המנהיגות הכללית נשחקת? זה סיבות אחרות, אבל זה נותן למנהיגות הפנימית. ואחרי כל ההקדמות האלה, חשש של מתן לגיטימציה להסרת מטלות דתיות ורוחניות בקדושה חלופית. החסידות החדשה כרקע גם מעמידה אבל חשש גדול של לגיטימציה, זה קודם ראיתי את הצדדים שמביאים, אבל היא מציבה בדרכה חשש, שכל מיני מה שנקרא, אם אתה תעגן את זה כאיזו קדושה חילופית, כאיזו מסגרת, אז אתה בכלל נותן לגיטימציה פתאום לסדר יום חדש, לשולחן ערוך חדש כמעט. דברים שאגב היו היכן, בראשית החסידות. ובואו נדבר על הסערה הפנימית. ריבוי הדרכים האחרוניות שאנו מוצאים סביבנו, יחד עם האפשרות להשוות אותן זו מזו בצורה רציונלית, ובתוספת חוסר הנכונות של רובנו לקטלג בפשטות את כל הדרכים שאינן הלכתיות כסטרא אחרא, הוא מותיר אותנו תוהים לשם מה עלינו לקיים מצוות. בקרב הציונות הדתית מאוד מאוד התפתחה המגמה הזו. אין יותר סטרא אחרא, אין בדיוק דברים שהם מחוץ לגדר, או שמעט מאוד דברים. ואז זה כמובן מתחיל לשאול, אז למה לקיים את זה ולמה לעשות את זה? האם האפשרות לחוויה אינטימית של האלוקות מצויה גם בדרכים רוחניות מהמזרח? שאלה ששואלים. או אף פרי פיתוחנו העצמי? אם את הגושפנקה למגע אמיתי
עם האלוקות, כן, אמיתי עם האלוקות, אנו שואבים מהחוויה, מדוע חוויה שמושגת על ידי מדיטציה בודהיסטית, ולא על ידי תפילת עמידה, שווה פחות. וממילא האתגר, אם כן, בשימור המסגרת ההלכתית בד בבד, היא מציאה של אותנטיות דתית חווייתית. זה האתגר, והוא אתגר גדול מאוד. ונראה עוד משפט, והמחפשים הרוחניים שבין שומרי המצוות, מוצאים את סיפוקם הרוחני בדרכים שאינם שאובות לפעמים מן ההלכה, גם אם הן לא מנוגדות להלכה האורתודוקסית, כמו התבודדות ברסלבית, או עלייה להר הבית המגויסת לשם התעוררות רוחנית גם כן, היא גם מה שנקרא כאמת בפני עצמה, אבל היא גם מגויסת לעוד דברים. האם תקום עוד מסגרת מיסטית יהודית שתוכל לנתב את היצר הרוחני בראש ובראשונה דרך המצוות? האם תיתכן חזרה לאתוס שבו כל מצווה ודקדוק מצווה משפיע על היקום כולו? זה אתוס של החסידות, שכל מעשה שאני עושה מעצב את היקום, ואף על האלוקות עצמה, זה גם כאילו משפיע כרגע מה הקדוש ברוך הוא, איך הוא נוהג עם עולמו. רק מסגרת תיאולוגית מסוג זה יכולה להטעין את המצוות עצמן באש רוחנית, דבר שיאפשר לראות אותן, וחשוב מזה לחוות אותן כחלק אינטגרלי מהדרך הרוחנית. הרקע הזה שאני מציין כאן, מביא במהלך העשורים האחרונים לפריחה אדירה בקרב הציונות הדתית, לדרך של, אני קורא לה חסידות חדשה, וזו באמת חסידות לא רק במשנת החסידות, שזה ודאי נכנס כמעט בכל הישיבות היום של העולם הדתי-לאומי, אבל בוודאי בישיבות מסוימות הרבה הרבה יותר, אבל גם כדרך חיים, חברתי, כתנועה חברתית, גם כמה שנקרא מתן לגיטימציה ומתן אפשרות והכוונה, מתוך הכוונה כמובן, זה לא סתם לגיטימציה לכל שטות, אבל זה לתת לשטות גם אפשרות להביע את עצמה, ובשלב מסוים לנתב אותה, לתוך מה שנקרא, כמו שקראנו לזה כאן, לאש רוחנית, למסגרת מצוות, במילים אחרות זה איזו מסגרת מיסטית יהודית חדשה, אולי היא טיפה פחות מיסטית במובן שהיא לא הציבה כמו אדמו"רים חסידיים בתוכה, על אף שהיו כאלה שניסו גם את זה לעשות בתוך המסגרת הדתית-לאומית, ולדאבוננו זה כשל, לדאבוננו אני מתכוון לא בגלל שאני דווקא מצדד ברעיון, אבל לדאבוננו זה כשל בגלל אירועים פחות נחמדים, שפתאום אנשים לקחו את זה לרעה, אותם אלה שניסו למצב את עצמם במקום כזה, התברר שהם גם הלכו למקומות שליליים ביותר, אבל בלי העניין הזה נקרא לזה של אדמו"ר, בלי העניין הזה של איזה מין מוביל, יש רעיון מוביל ויש צוות מוביל ויש מספר רעיונות מובילים, ולאט לאט בתוך הציונות הדתית הולכת ומתייצבת לה יותר ויותר, תנועה חסידית חדשה, בחלק מהישיבות, כמו הישיבה ברמת גן, וכמו הישיבה בצפת, ואולי אני יודע גם בעתניאל, ואולי בעוד, זה ממש דרך מוגדרת, זאת אומרת, הכוונה היא מוצבת, או אני יודע מה, בישיבת שיח, או אני יודע שהרב שגר, בזמנו הוביל מאוד את הדברים הללו, אבל בישיבות אחרות גם כן, אפילו בישיבות שבה היה להם התנגדות לחסידות, למשל כמו ישיבת מרכז הרב, ישיבת מרכז הרב, כולנו יודעים שהרב קוק, כמובן, הרב אברהם יצחק קוק, הוא כמובן נטע מאוד לחסידות, והדגיש מאוד, והרעיונות שלו מבוססים מאוד על משנת החסידות, וגם היה הוגה מאוד במשנה החסידית, אבל רבי צבי יהודה היה ידוע שבנו, הממשיכו, התנגד מאוד לתנועה החסידית, וראה בה להפך, ואפילו גם בתוך הישיבה לא כל כך עודד לימוד בכלל אפילו של הקאנון, של הספרות החסידית. והנה לאט לאט גם תלמידיו וגם מה שנקרא הישיבה עצמה וכולי, אין היום מצב כזה שלא ילמדו שם ספרות חסידית, ואין היום מצב שלא יהיה כאלה שילכו לשם לכיוון מסוים. זה אולי פחות מוצב, יש אולי זה פחות מה שנקרא, זה לא המסגרת עצמה, אבל זה קורה. ומשהו כזה קורה בתוך הישיבות ובתוך המסגרות היום הדתיות לאומיות, באופן מאוד מאוד ברור ובולט, שבא מחלק מהדברים שציינתי קודם בפניכם. אני רוצה רגע להתקיים, וזה מה שקצת הרגע דיברתי בעל פה, זה המענה. מקווים למצוא בהגות החסידית רעיונות מסורתיים נועזים, מסורתיים, אבל נועזים, שוברי מחיצות,
non-conforming, כאשר הם נמצאים שם במהלך חייהם האישיים עד כה. זאת אומרת, אדם היום בתוך חברה פתוחה, יש לו המון המון רעיונות נועזים, המון המון רעיונות שוברי מחיצות, הוא נון-קונפרמיסט, כן? אבל הוא רוצה למצוא את זה בתוך, מה שנקרא, בתוך המשנה הרוחנית שלו. ובחסידות, גם בעבר, כמו שכבר לפעמים ציינו את זה, פחות הדגשתי את זה, זה לא היה הנושא שלנו, אבל החסידות במשנתה הרוחנית בוודאי הציבה ונתנה מקום, ראינו את זה בזמנו אצל החוזה ואצל עוד כאלה אחרים, שממש נתנו ביטוי לפעמים אפילו למשהו שחורג מהשולחן ערוך, עד כדי קיצוניות שכזו. לרוב זה בכלל לא היה שם, אבל נגיד, ודאי לשובר מסגרות רגילות, יש היום פתאום, זה נותן מענה. גם כן אנחנו מדברים בדור של מערבולת של זהויות, וכן, יש גם מה שנקרא מסמכות ממסדית לסמכות עצמית, מה שהזכרתי גם כן קודם, כל זה נותן בוודאי מקום לתפיסה חסידית, לתפיסה הרוחנית, החברתית, ההגותית, ובנושא הנפש והמידות שהחסידות הציבה, היא מאפשרת מערבולת זהויות, היא מאפשרת מה שנקרא לעבור מסמכות ממסדית לסמכות עצמית, על אף שאני אמרתי עוד הפעם, זה לא זר לחסידות. אני חושב שהזכרתי, ואם לא אני אומר עכשיו, המייסד של שושלת גור, מה שנקרא החידושי הערים, אמר כל הזמן, מי שבא לכאן לראות אותי, טועה. הוא צריך מה שנקרא לבוא ולראות את עצמו, שלא יסתכל דרך זכוכית כדי לראות אותי, שיסתכל דרך מראה לראות את עצמו. אלא אני נותן לו כל מיני נקודות שהוא צריך דרכם לבדוק את עצמו, דרכם לבחון את עצמו. במילים אחרות הוא אמר, גם מי שחושב שהוא בא אל הרבי, ובזה הוא כבר התעלה, טעות גדולה, הוא צריך לעבוד עבודה אישית, עצמית וכו'. היום הדור הזה הרבה יותר קשה לו לעשות עבודה מאוד אישית, סיסטמטית, הוא צריך הרבה מה שנקרא פולסים, הדורות האחרונים, הוא צריך הרבה ריגושים, הוא צריך הרבה קפיצות, אבל החסידות מאפשרת גם את הקפיצות האלה, אבל לא על חשבון באיזשהו מקום אחר כך עלייה ובנייה סיסטמטית, אבל הרבה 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 ממקום של סמכות עצמית, של משטר עצמי, של אתה מתווה לעצמך גם מה שמתאים לעצמך. ובתוך החסידות העכשווית יותר, שבתוך העולם הדתי-לאומי, זה מאוד מאוד נוכח. אפיון תקופתי של אנטי-ממסתיות ואנטי-בורגניות המביא עיסוק במוזיקה או בחיבור לטבע, ובעיקר אורח חיים תואם אינדיבידואליות, הכולל שימוש בסממנים חסידיים, ובמימד של אותנטיות אישית. המענה לכן לקח, חלק גדול מהחברה גם כן היום, בכלל, זה יכול להיות ריאקציונרים בשמאל הישראלי, שוברים את זה, שוברים את זה, שוברים את זה, כל מיני שמות כאלה, ובציבור, אני אקרא לזה היותר ימני, זה שומרים על זה, שומרים על זה, שומרים על זה, ובציבור הדתי, זה באיזשהו מקום, לקח לאנטי-ממסדיות, כי רואים את הממסדיות כאיזה משהו ארכאי, אנרכיסטי, לא זה, אבל כן, לא רוצים לשבור לחלוטין את הכלים, רוצים רק לבנות אלטרנטיבה, אנטי-בורגנית, אנטי-ממסדית, וזה לכן לוקח הרבה מהנוער שלנו למוזיקה, לחיבור לטבע, לעד כדי מקומות שאפילו מתייחסים אליהם טיפה בכינויי גנאי, נוער גבעות, ואני לא בטוח שזה כמו הדימויים שמנסים לתת להם, אולי זה בכלל כי אנחנו לא יודעים לקרוא את המפה, פתאום עיסוק בטבע ובמוזיקה נראה לנו משהו נקרא לזה ריאקציונרי, וזה ממש לא, זה להפך, זה מאוד מסגרתי, אבל מסגרת אחרת, ומאמצים סממנים חסידיים, הם הולכים עם גרטל, ומגדלים פאות, והם גם נותנים אותנטיות אישית, הם לא יעתיקו בדיוק את הלבוש החסידי האותנטי, הם יעשו איזה שעטנז כזה, הוא יעשה לעצמו איזה בגד חסידי, ייבצה מה שנקרא, בצבע לבן, או שהוא ייקח לעצמו את הייבצה של חסידי, מה שנקרא חסידות ירושלים, חסידים ירושלמים, הזברות, כל מיני משיגסים, כל מיני דברים, כל מיני שיגונות, הוא ילך עם שלים, אני יודע מה, הוא יעשה כל מיני, זה לא משנה, אבל הבגד הזה נותן לו כמעט כמו כיפה על הראש, כמעט כמו כיסוי ראש, נותן לו איזשהו סממן מבדל, זה מה שהוא רוצה, אולי אפילו מתייג, והוא גם לא אכפת לו שהוא יהיה מתויג, כי הוא ממש לא סופר, סליחה על הביטוי, לא סופר אותנו כמי שיתייג אותו, כי הוא אנטי-ממסדי, הוא שובר את המסגרות להפך,
הוא ירצה מאוד לצחוק על התיוג שתייגנו אותו, ולדעת שהוא רחוק מהמציאות. זה המענה, ואני חושב שבאמת נוצר משהו מאוד מאוד עצום, אבל גם, כמו בתנועת החסידות, גם יש תנועת ההתנגדות. ובואו נראה את המתנגדים החדשים. אני עוד הפעם לא בא חלילה להגיד על אף אחד מאלה שציינתי פה, פשוט פה ממש ציטטתי. אז מול הזרם החשיבה הביקורתית המודרנית, שהוא חלק מעולם התורה הקרוב היום לאקדמיה, יש היום במקביל למה שדיברתי קודם, גם זרם חשיבה ביקורתי, גם מאוד מודרני, שהוא גם חלק מעולם התורה, אבל הוא מאוד קרוב לאקדמיה. זאת אומרת שגם שינה את הדפוסים, נקרא לזה, של העולם הדתי שלו, וזה בעיקר בא מתוך המסגרות הללו. יש ביטויים שמאוד מאוד נבהלים מאותם תנועות חסידית חדשה שדיברתי עליה. הרב ליכטנשטיין זצ"ל כותב, בנטייה החסידית החדשה יש היבט אנטי-אינטלקטואלי, ואת זה אנו לא רוצים לעודד. הבעיה היא לא רק במה שיש להם, אלא במה שאין להם. אני לא בטוח שהוא צודק, הם כל כך פחות אינטלקטואלים מתלמידיו, אולי כן, אולי לא. היום רואים כבר גם בתוך האקדמיה את הלא אינטלקטואלים שלו, שהוא קורא להם, רק הם פשוט כן, נכון, הם בתוך האקדמיה, אבל הם נטייה חסידית, לפעמים בולטת, לפעמים לא, לא רק נטייה, אלא הם ממש שם. לפעמים היא בולטת אפילו חזותית חיצונית, עם פאות ודברים כאלה, ולפעמים היא ממש לא. הרב עמיטל כתב, רב נחמן ביקש להפוך את התורות לתפילות. הגיע הזמן לחשוב איך להפוך את התפילות לתורות. אני חושב שרב נחמן היה מתהפך בקבר עוד הפעם, הוא ברור שמתהפך שהוא שומע את זה. רב נחמן ביקש להפוך את התורות לתפילות, הוא בדיוק דיבר על זה שלא לשקוע בתורה באיזה משהו, באיזשהו מסגרת, באיזשהו דבר שאתה פשוט יושב ולומד כמו לימודי משפטים באקדמיה. הרב קריגר, אתה לא חושב שההתנגדות הייתה יותר לסממנים החיצוניים, לא יודע, לרקוד ברחובות או... מה, אז אתה מדבר בימי בעבר? לא, מה שהוא כותב נגיד על ההיבט האנטי-אינטלקטואלי, כי הוא אומר, תופסים את הצדדים למה זה החיצוניים. אנטי-אינטלקטואלי שאתה רוקד ברחוב? זה אתה יכול לרקוד ברחוב ולהיות מאוד אינטלקטואלי. כאילו זה, אני חושב שנגד הסממנים החיצוניים הוא התנגד, לא נגד אבל אני לא רואה שהוא כל כך אומר את זה. וכשהרב עמיטל כותב, ותכף תראה, הרב עמיטל כותב להפוך את התפילות לתורות, זה במילים אחרות להפוך גם את התפילה למשהו מאוד רציונלי. האינטלקטואלי של הרב ליכטנשטיין ושל הרב עמיטל זה הרציונליות. והחסידות בדיוק באה לדבר על רציונליות אחרת לגמרי, שנותנת המון מקום לעולם הנפש, ולא לשכל, נותנת ללב ולא רק לשכל. היא לא, דרך אגב, מה שנקרא, מבדלת את השכל. היא נותנת לשכל מקום מאוד מרכזי, כל ההגות היא שכלית, אבל היא מחפשת את זה בתוך הנפש ובתוך החוויה הנפשית ובתוך החוויה האנושית. פה מדברים על היעדר חוויה. רב נחמן שהוא אומר, אני רוצה שהתורה תהפך לתפילה, הוא רוצה שהתורה תהיה חוויה. כשהרב עמיטל אומר שאני רוצה שהתפילה תהפך לתורה, אני לא יודע מה הוא מתכוון. ואם לא די לנו בזה, בואו נעבור רגע לעיוורון שהרב יואל בן נון בא וכותב. הוא משתמש בביטוי עיוורון, אני רק שאלתי של מי. הרב יואל בן נון כותב כך, הצלחת החסידות החדשה תמשוך אליה את הכוחות היותר תורניים. היא תשאיר אלו הרואים בסגנונה שטיפת מוח כחסרי כוחות וכלים להתמודדות רצינית. במילים אחרות הוא מאוים, הוא אומר, וואי, תבינו לאן זה עוד עלול להגיע. הנוסחה שתיווצר שהחסידים הם דתיים מאמינים באמת, ואחרים הם חילונים חובשי כיפות. אך לא לאורך זמן ימשיכו האחרים לחבוש כיפות. כך הוא מצייר באיזשהו מקום את החסידות החדשה. הזרם החסידי, הכל ציטוט של הרב בן נון פה. הזרם החסידי מאיים להרוס את הישגיו העיקריים של החינוך הדתי. הזרם החסידי יגביר את הקיטוב והניכור בחברה הישראלית. גם החסידויות במזרח אירופה הצליחו לבנות חומות יעילות נגד ההשכלה והמודרנה. חומות יעילות אלה עדפו בנקל את הציונות על פיקחונה האכזרי, כתוצאה מכך נקלעה היהדות במזרח אירופה ובפרט בפולין אל עיוורון מוחלט ערב השואה. ובמילים אחרות אומר שהעיוורון שהיה ערב השואה הוא ייתכן מאוד שהוא חלילה עיוורון של הציבור הדתי-לאומי היום. ואני רק שואל, עיוורון של מי? תודה רבה לכם. אם יש משהו לשאול, לדבר, אני איתכם פה.
תודה, אני רק חושבת שגם הרב ליכטנשטיין, הרב עמיטל, הרב יואל בן-נון, שוב אנחנו רואים כאן וחשים בגישה מאוד דיכוטומית, כאשר ההתייחסות צריכה היום להיות על רצף. יש לנו על רצף כל מיני מהויות, ודווקא החסידות החדשה, יש הרבה למידה באקדמיה. אמנם במכללות נפרדות, יש הרבה שבאים ללמוד ולרכוש השכלה, כך שהדברים הם לא דיכוטומיים, הם משולבים, הם מורכבים, ובאמת תודה רבה על הניתוח, פשוט יוצא מן הכלל. תודה. אני רק רוצה להדגיש שחלילה, כשהבאתי כאן, אני לא בא חלילה לומר מילה, אתם מבינים, לפגוע חלילה בכבודם של הרב ליכטנשטיין והרב עמיטל והרב בן-נון. ודאי שלא, אני כמובן לקחתי רק כדי לחדד את העניין, אתה צריך תמיד איזה, סליחה על הביטוי, אנדרדוג, אתה צריך את האיפכא מסתברא טיפה, כדי לחדד את העניין, והבאתי אותם פה במחילה, יותר לחדד את העניין. אני בטוח שגם הם, אני משוכנע, שלא כל כך כמו שבאותם כמה ביטויים שאני אספתי כאן, לא מתבטא עולמם, זה ברור באופן ברור לי, אבל אני, מה שנקרא, הצפתי את זה רק כדי להצליח לחדד עוד יותר את העמדות ואת התפיסות. ברור, תודה, תודה רבה. תודה לכם, להתראות.